שלום לכולם, אנחנו המשך הזוהר הקדוש, אנחנו נדבר על ההמשך של צורת האותיות, האות צדיק שנכנסה לפני השם יתברך, לפני קדוש ברוך הוא, אמרה לפניו רבונו עולמים, נוח וטוב לפניך לברוא בי את העולם, מכיוון לפי שהצדיקים השומרים בריתם וחתומים באות ברית קודש, שהיא אות צדיק, הרומזת לצדיק, סוד עולם. לפי שהם מקיימים את העולם, לכן ראוי לברוא את העולם באות צדיק. ועוד ענה אות צדיק ואמרה, אתה שנקראת צדיק, רשום בך באות צדיק, ולכן ראוי לברוא בי העולם. תהי כמו שכתוב, כי צדיק אדוני צדקות אהב, הרי הקדוש ברוך הוא נקרא צדיק. כי התפארת נקרא צדיק גם כן. צדיק השם, על שם יסוד, שבו הוא המכניס את האהבה בין הצדקה עליונה, שהיא הבינה, ובין צדקה התחתונה, שהיא המלכות. על ידי זה מתייחדים העולמות, לכן כדאי וראוי לברוא בי העולם. היינו התפארת שבבינה, ששם רשומה אות צדיק, ועל ידי זה יהיה קיום וייחוד של כל העולמות. אמר לה הקדוש ברוך הוא, קרא אותה הקדוש ברוך הוא בלשון חיבה ובאהבה יתירה צדיק, צדי, שנאמר ויקרא אל משה, שקדמה קריאה בלשון חיבה. אמר כך כתיב וידבר אדוני אליו צדי ענת בצורתך הנאה, ואת הצורמזת צדיק העליון שהוא הדעת, שעל ידם מתייחדים חוכמה ובינה, נקראת צדי, בלא קוף, לפי שבייחוד העליון אין אחיזת קליפה, לכן הרמוזה באות קוף. הצדיק ענת על ידי ביטוי אות צדיק, שהיא אות מילה צדיק, רומזת על צדיק התחתון שהוא היסוד, שעל ידו מתייחדים תפארת ומלכות, נקראת צדיק, שהוא צדיק בקדוש, לפי שהייחוד התחתון יש אחיזת קליפה ומלחמה עם האות קוף. ואמר לה הקדוש ברוך הוא ודאי היא הראוי לברוא העולם בך, לפי שעל ידי זה אלו על בית הייחודים יברו נשמות ישראל. אבל את צריכה גם כן להיות נעלמת. מדוע? אינך צריכה להתגלות לגמרי ולהיות השורש העיקר לבריאת עולם. ובכדי שלא לתת פתחון פה לבאי העולם, כי אם תהיה בריאת עולם באות צדיק, אז יתגלה לבני אדם שנבראו בלתי מתוקנים, ויהיה להם פתחון פה לומר שאינם יכולים להשתלם, ויחטאו על ידי זה, ויתגבר כוח לפה בעולם. מדוע על ידי אות צדיק יתגלה לבני האדם שנבראו בלתי מתוקנים? ועוד אמר כי אות צדיק בצורתה היא נכתבת נון, שיש בה גם נון בצד שמאל, שהיא מבחינת נוקבה, ועוד היינו בינה שהיא על ידי שם נון שעריה, ומלכות בסוד נון שנקרא נפלה ולא תוסיף. ויש אומרים שבאות י' שבצד ימין שלה, שצדיק, נון וצדיק, שהיא מבחינת דחורה, שהיא נכנה מבחינת הזכר, היינו חוכמה, שהיא סוד י', שהיא סוד י' עילאה של שם הוויה, וסוד שעוד י' גם כן היא זעירה, ורוכבת עוד ה' של שם הוויה על אות נון, ונעשית צורת צדיק שהיא י' ועל ידי נון. ואם נייחדת ביחד עם י' ונון בסוד איחוד של דו פרצופים, צורת אות צדיק היא היסוד, הוא הסוד גם כן, כמו שכתוב, שברא הקדוש ברוך הוא אדם ראשון בראש בית פרצופים, זכר ונקבה, דבוקים אחור באחור, והם סוד הזון, זה נקרא זר נקפין, שנאצלו
שנאצלו נקרא אבא, ובגין כך, לכן אות י' מחזרת פניה לאחור מן הנון ואינה מסתכלת בה, וכן הנון עצמה אינה מסתכלת בי', הופכת פניה ממנה גם כן. לכן בסוד ייחוד אבא נקרא, ועדיין לא חזרו להיות פנים בפנים. לכן פנים נמצא שאות י' שהוא אות זכר, ולהורות שבייחוד הוא בסוד אבא, ואז אות י' שהוא סוד זרנפין, הופך פניו מנוקבה ואינו רוצה להשפיע עליו, ועוד נון שהיא סוד נקיבה, לכן להורות על הבחינת נוקבה שהופכת פניה כלפי מטה ואינה מבטאת כלפי בעלה, כלל לקבל שפע ממנו, לפי שעות צדיק מורה על הייחוד של אבא, על ידי זה נבראו כל הנשמות בלתי מתוקנות, לכן אינו נברא בעולם עוד צדיק, והיא מתגלה לבני אדם שנבראו על ידי ייחוד אבא. ואין להם פתחון פה לומר שהם מוכרחים במעשיהם, ואין להם בחירה חס ושלום. אמר לקדוש ברוך הוא, אין ראוי לברוא בך עולם, שאני עתיד לנסר, להפריד אותך בסוד הנסרה לצורך התיקון, כמו שעשיתי את האדם וחווה, לעשות להחזיר אותך פנים בפנים, ולכן לפי שעדיין אינך שלימה בשלימות הראוי, לכן לא ראוי לברוח בך עולם, כי הכלי שבו יברא העולם צריך להיות שלם בתכלית השלמות, אבל עם כל זה במקום אחר תתעלי להיות בראש של צבאות. היינו אצל שאמרה השם צבאות לראשונה, שחנה אמרה זאתי, אז ותידור נדר ואמרה אדוני צבאות, אמר רבי אליעזר מיום שנברא בקדוש ברוך הוא את עולמו, לא היה אדם שקראו לקדוש ברוך הוא צבאות, עד שבא חנה וקרא צבאות, ואז יצא עוד צדיק והלכה למקומה. עד כאן, ברוך אדוני אלוהים, אמן ואמן. פעם הבאה נפרש עוד פ'. שלום לכולנו.